פעם ננסה לפתור משוואה קצת יותר מסובכת. נניח שנתונה לנו משוואה 2x ועוד 3. 2x ועוד 3 שווה ל-5x פחות 2. במבט ראשון המשוואה נראית קשה לפתרון. בשני אגפים של המשוואה מופיע נעלם x ויש בה בשני אגפים פעולות חיבור וחיסור. איך אפשר לפתור משוואה כזאת? כפי שנראה אפשר לפתור אותה ביותר מדרך אחת. מה שחשוב לזכור הוא שעלינו לבודד את x. ברגע שנצליח לבודד את x נקבל משוואה מהצורה x באגף הימני שווה למשהו באגף השמאלי. או ההפך כמובן. בעצם כל מה שעלינו לעשות, נוכל לחזור ולהציב במשוואה את הפתרון ווודא שהוא נכון, נבצע אם כן כמה פעולות בכל אחד מאגפי המשוואה במטרה לבודד את x. נמחיש את הפעולות שאנחנו מבצעים צעד אחר צעד כדי שנבין מה בדיוק קורה כאן. מה שחשוב הוא להבין מה אנחנו עושים כאן. לא שנן באופן מכני כללים לפתרון משוואות. בגלל אתם לא אמורים לזכור האם מותר או האם תנסו להבין מה באמת קורה כאן, מה משמעות הפעולות שאנחנו מבצעים יהיה ברור לכם באופן הגיוני מה מותר ומה אסור. נראה אם כן איך פותרים משוואה. ובכן, באגף השמאלי של המשוואה נתונים לנו 2x. נרשום את הביטוי כך. x ועוד x. אחריו מופיע במשוואה ביטוי 3 ועוד 3. נרשום זאת כך. ועוד 3 שווה 1 ועוד 1 ועוד 1. הביטוי 1 ועוד 1 ועוד 1 שווה ל-3. אפשר לסרטט כאן 3 עיגולים כדי להמחיש זאת. נקיף את ה-3 במשוואה שמשמאלו באותו צבע, 3. כל זה שווה ל-5 x'ים. נקיף את הביטוי בכחול. הביטוי הזה שווה ל-5 x'ים. ובכן, 1, 2, 3, 4, 5... הצעדים שאנחנו מבצעים כאן הם למחשה בלבד. ברור שאנחנו לא באמת מבצעים את כל הצעדים האלה. כאשר אנחנו פותרים משוואות. פתרון משוואות אנחנו מבצעים פעולות אלגבריות. המטרה היא להמחיש את המשוואה, כך שיהיה ברור מה המשוואה הזאת בעצם אומרת. באגף השמאלי של המשוואה נתונים לנו 2x האלה ועוד 3. בגרף הימני נתון לנו 5x פחות 2. ובכן פחות 2 נוכל לרשום זאת כך. נשתמש בצבע אחר, נשתמש בוורוד. ובכן פחות 2 נרשום זאת כך. פחות 1, פחות 1. אתה עלינו לבודד את כל ה-x'ים. באגף אחד של המשוואה. ובכן, איך אנחנו יכולים לעשות את זאת? אנחנו יכולים לעשות זאת בשתי דרכים. אנחנו יכולים לחסר את שני ה-x האלה בשני אגפי המשוואה. זה יצא די הגיוני, משום שקבל את הביטוי 5x פחות 2x. כך נקבל מספר חיובי של x באגף הימני של המשוואה. או שנוכל לחסר 5x משני אגפי המשוואה. וזה מה שיפה באלגברה. כל עוד נבצע פעולות לגיטימיות, נקבל את התוצאה הנכונה. נתחיל אם כן בחיסור 2x. למה לא? משני אגפי המשוואה. במילים אחרות, נמחק 2x מאגף השמאלי של המשוואה, ואם אנחנו מוחקים 2x מאגף השמאלי, עלינו למחוק 2x גם מאגף הימני. ובכן נעשה זאת. טם תקדם טטם. נחסר 2x מאגף השמאלי, נחסר 2x גם מאגף הימני. ובכן כיצד נראה את האגף השמאלי לאחר שפישטנו אותו? נשארנו עם 2x ועוד 3 פחות 2x. שני ה-2x מצטמצמים, ואנחנו נשארים עם ה... אנחנו נשארים רק עם ה-3. אנחנו יכולים לראות את זה, כי זה נכון, מחקנו 2 מה-X'ים האלה, נשארנו רק עם ועוד 1, ועוד 1, ועוד 1. ובאגף הימני יש לנו 5X פחות 2X. אם תבונן במשוואה שרשמנו להמחשה, נראה שנשאר עם 1, 2, 3X, ובכן 3 שווה 3X, ואחריו עוד נשאר ביטוי פחות 2. עלינו עדיין נטפל בביטוי הזה, פחות 2. בדרך כלל, כשאנחנו פותרים שאלות, כמעברים את הנעלם לאגף השמאלי, ובכן, מה עלינו לעשות? זוכרו. המטרה שלנו היא לבודד את x. במקרה הזה, כל ה-x נמצאים באגף הימני של המשוואה. אם נסלק את הביטוי הזה, פחות 2, האגף הימני של המשוואה, נשאר רק עם ה-x. כלומר, נבודד את ה-x, ובכן, איך נוכל לסלק את הביטוי הזה, פחות 2? נתבונן שוב במשוואה שרשבנו כאן להמחשה. יש לנו כאן פחות 1, פחות 1. אנחנו יכולים להוסיף 2 לכל אחד מאגפי המשוואה הזאת. ועוד אחד ועוד אחד. אנחנו מוסיפים כאן 2, ואתה עלינו להוסיף 2 לאגף השמאלי של המשוואה. נוסיף ועוד 1 ועוד 1. ובכן, מה קורה כאן? נבצע אותן פעולות גם במשוואה. נוסיף 2 לאגף השמאלי, נוסיף 2 גם לאגף הימני. אתה נראה מה קורה באגף השמאלי. יש לנו כאן פעולת חיבור פשוטה, 3 ועוד 2 שווה ל-5. ובאגף הימני, הביטויים פחות 2 ועוד 2 מצטמצמים, ואנחנו נשארים עם 3x. ואנחנו רואים זאת באופן מוחשי במשוואה שמימין. באגף השמאלי יש לנו 1 ועוד 1 ועוד 1 ועוד 1 ועוד 1. נכון? יש לנו 5 פעמים 1, זה 5. באגף הימני יש לנו 3x. אותם 3x אנחנו רושמים שרו עדיין הביטויים פחות 1 פחות 1 ועוד 1 ועוד 1. הביטויים האלה מצטמצמים. כל זוג מצטמצם והתוצאה היא 0. כך שאנחנו נשארים 5 שווה ל-3x. אנחנו נשארים עם 1, 2, 3, 4, 5 שווה ל-3x. מחק את כל הביטויים שסלקנו מהמשוואה. כך שהיא תראה מסודרת יותר. אלה כולם ביטויים שסלקנו במשוואה. הופ.
נמחק גם את זה. נמחק אותם, את אלה ואלה, תקדים. ונמחק גם את אלה, נעשה זאת באמצעות תפריט עריכה, מחק. אנחנו נשארים עם 1, 2, 3, 4, 5. נעביר לכאן את שניה ועוד אחד ועוד אחד. תפריט עריכה, גזור, תפריט עריכה, הדבק. וויפ. יופי. אופ. ובכן, נשארנו עם 1, 2, 3, 4, 5. אלה השניים שהוספנו למשוואה שמשמאל, שווה ל3x. שני הביטויים האלה יצמצמו. ולכן הם נעלמו גם מהמשוואה שמימין. עתה, כדי לפתור את המשוואה, נחלק את שני האגפים של המשוואה הזאת ב3. קצת קשה להמחיש את הפעולה באמצעות המשוואה שמימין. ובכן, מה נקבל אם נחלק את שני אגפי המשוואה הזו ב3? נחלק את האגף השמאלי ב3, נחלק גם את האגף הימני ב3, אנחנו מחלקים ב3 משום ש-x מוכפל ב3. שלושה איקסים. המספר 3 הוא המקדם של איקס. מקדם זה המונח הפורמלי. אנחנו משמע אותו היא פשוט המספר שכופל את המשתנה. המספר שכופל את הנעלם, את המשתנה שאנחנו מחפשים. ובכן, שני השלוש האלה מצטמצמים. ובאגף הימני של המשוואה אנחנו נשארים עם איקס. באגף השמאלי נשארנו עם 5 שלשות. ובכן, נרשום 5/3. המשוואה הזו שונה מכל המשוואות שראינו עד עתה. נתון לנו איקס באגף הימני. והערך שלו באגף השמאלי, אין בכך כל בעיה. המשוואה 5/3 זהה למשוואה x שווה ל5/3. אלה משוואות זהות. זהות לגמרי. אנחנו רגילים אולי לצורה הזו שבה x באגף השמאלי, אבל אלה שתי משוואות זהות לחלוטין. אם נרצה לרשום את הפתרון כשבר מעורב, נוכל לחשב זאת פעם אחת עם שארית 2. ובכן, התוצאה היא 1/2. זו התוצאה 1/2. אנחנו יכולים כאן לרשום x שווה ל1/2. אתם יכולים לבדוק את הפתרון בעצמכם אם תציבו את התוצאה שקיבל במשוואה המקורית, ותוודאו שהשוויון באמת מתקיים. נמחיש עתה איך הגענו למספר 1/2, שבר מעורב. במקום המספרים 1 ו-1 נסרטט עיגולים. נסרטט כאן עיגולים. בעצם במקום עיגולים נסרטט ריבועים. נסרטט 5 ריבועים באגף השמאלי. נסרטט הריבועים באותו צבע צהוב שבו רשמנו את השבר המעורב. ובכן, יש לנו 1, 2, 3, 4, 5 ריבועים. וכל זה שווה לשלושת ה-x האלה באגף הימני. x ועוד x ועוד x. עתה עלינו לחלק את שני אגפי המשוואה ב3. אנחנו חלקים את שני אגפי המשוואה ב3. זו בדיוק הפעולה שביצענו כאן. חילקנו כל אחד מהאגפים ב3. ובכן, איך אנחנו עושים זאת? באגף הימני אין כל בעיה לחלק. ברור איך מחלקים כאן. נחלק את שלושת ה-x האלה לשלוש קבוצות. קיבלנו 1, 2, 3 קבוצות. השאלה היא איך מחלקים את המספר 5 ל3 קבוצות שוות. כל אחד משלוש קבוצות אמורה להיות שוות ערך ל-1 ועוד 2/3. ובכן, 1 ועוד 2/3, ריבוע ראשון היא 1 ועוד 2/3. סרטט אתה את הקבוצה השנייה של 1 ושני שליש, מהריבוע השני נשאר שליש, הריבוע השני בשלמותו, שזווה לערך ל-1, ובאחד יש לנו 1 ושליש, חסר לנו עוד 1/3, וזה יהיה שליש מהריבוע הבא. ונשארנו עם 2/3 מהריבוע הזה, ועוד ריבוע אחרון 1 ועוד 2/3. קלקנו את 5 הריבועים, קבוצה הזו נצבע אותה, הקבוצה הזו היא הקבוצה הראשונה של 1 ועוד 2/3. בבקשה, 1/2. הריבוע הזה נשאר שליש, וכאן יש לנו שליש נוסף, וביחד יש לנו 2/3, וכאן יש לנו ריבוע אחד שלם, ויחד יש כאן 1/2, ולבסוף מהריבוע הזה נשארו 2/3, וכאן יש לנו ריבוע שלם 1, וכאן יש כאן 1/2. ובכן, כאשר אנחנו חלקים את שני אגפים ב3, אנחנו מקבלים אגף השמאלי, 3 קבוצות של 1/2. כלומר, אנחנו מקבלים 5/3. באגף הימני של המשוואה אנחנו נשארים עם x בלבד. בכל דרך אנחנו מגיעים לתוצאה המבוקשת. אם כי כאשר נתונים לנו שברים, קצת יותר קשה להמחיש את פתרון המשוואה.